שלום לך, משה פייגלין. שבוע טוב, כמה שאפשר, אחרי שצופים בזה, כן. כן, השתדלתי לא להסתכל על זה כל השבוע, חמקתי מהפרומים. אז אתה מקים מפלגה חדשה. כן. אז בוא תספר לנו קודם מי יש לך תומכים, יש חברי מפלגה, איך זה הולך? מתי הספקת לעשות את כל זה? עובדים מאוד קשה מאז הבחירות האחרונות. הולכת להיות לנו ועידה בעוד שבוע וחצי, ביום שלישי הבא. בנמל תל אביב, ומי שיגיע יראה אלפי אזרחים ישראלים מכל גווני האוכלוסייה. פשוט אנשים שרוצים להישאר, להיות יהודים חופשיים. זו הסיסמה שלנו, להיות יהודי חופשי. נכשלת בליכוד והחלטת שהתייאשת מהם? תראי, זה נכון שדרכי בליכוד נחסמה. זה בסדר, החליף אותי אורן חזן, אפשר להיות רגועים. מגיע לו מזל טוב. מזל טוב מכאן. אבל אני רק מודה לאלוהים, ברוך השם, מוקמת פה אלטרנטיבה באמת מדהימה, באמת יוצאת מגדר הרגיל. לא מפלגה מגזרית, לא מפלגה של איזושהי פינה כזו או אחרת של החברה הישראלית. אני יכול לומר לך שמבדיקות שעשינו, רוב תומכי המפלגה, רוב גדול של תומכי המפלגה, אינם בהכרח חובשי כיפות. יש כאן משהו מאוד מאוד אותנטי כמה תומכים יש? כמה נרשמו במפלגה? נכון, אנחנו רק התחלנו מפקד ויש כבר 2,000. אני מניח שעד לפריימריז הפתוחים שהולכים להיות לפחות 5,000 מתפקדים כבר. מה זה פריימריז פתוחים? איך תיבחר הרשימה? הרשימה תיבחר בשלב ראשון על ידי חברי המפלגה, ובשלב השני כלל הציבור בישראל ידרג את הנבחרים. אוקיי, אנחנו רוצים רגע, נרצה לשמוע ממך קצת יותר על זה. חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין שהקים מפלגה חדשה בשם זהות, הוא כבר סיפר לנו שיש לנו 2,000 תומכים יש לו, ועוד מעט יהיה כנס ההקמה של המפלגה, ואמרת שיהיו פריימריז פתוחים לבחירת רשימת המפלגה. נכון, אחרי שהרשימת המתמודדים תיקבע על ידי המתפקדים של המפלגה, הדירוג שלהם יעשה על ידי כלל אזרחי ישראל, בפריימריז פתוחים לראשונה בישראל. אנחנו רואים את עצמנו כמפלגה של כל העם. גם המתמודדים מייצגים את כל סוגי האוכלוסייה בארץ, באופן יחסי. יש לנו גם נציגות של יהדות חול, בסוף כל הסירייה. אנחנו חושבים שמדינת ישראל היא קודם כל מדינה יהודית, ולכן צריכה להיות מעורבות גם של יהודי התפוצות, גם בתהליך הבחירה. והתחלנו לפקוד גם יהודים בחול, שעדיין לא עלו, והם יבחרו את המועמד של המפלגה במשבצת אחת בכל הסירייה. אוקיי, שהוא יהיה אזרח ישראלי אבל. כלומר, יהיה פריימריז במקביל, גם בארץ וגם בקרב, הם יבחרו אזרח ישראלי. כלומר, אנשים שלא חיים בארץ יחליטו מי פה האנשים שינהלו לנו את המדינה. ממש לא יחליטו, כי זה 1 מתוך 10, אבל את יודעת, אם אתה אמריקאי או אוסטרלי ואתה חי פה בארץ, אתה יכול לבחור בטראמפ או בהילרי שם, כן? אין שום סיבה שיהודי שחי שם לא יוכל לבחור גם כן. אנחנו מדינת היהודים אחרי ככלות הכל. בזה אתה לא דומה לזהבה גלאון, אבל בפריימריז הפתוחים אתה וזהבה גלאון כן, עכשיו פגשתי אותה בחוץ ודיברנו על זה. מסתבר שהרעיון הזה מתחיל לצבור תאוצה, אז עכשיו בוא תספר לי, מדינה אחת או 2 מדינות? ברור שמדינה אחת. רעיון שתי מדינות, את יודעת, אני חושב מכל האנשים שנפגשו שם בחדר הסגלגל האחרון שעוד נצמד לרעיון העבעים הזה, זה ראש ממשלת ישראל. זה רעיון איום ונורא, רעיון שעלה לנו בדם ובדמים מרובים. רעיון שתי המדינות. ואיך תראה המדינה? המדינה האחת? כן. היא תהיה שופעת, היא תהיה שמחה, היא תהיה עשירה, היא תהיה מהים ועד הירדן, בכל אותם מקומות שצה"ל הגיע אליהם ב-67, ומה יהיה על הפלסטינים? תראי, יש כ-350,000 משפחות, בתי אב, מה שאת מכנה פלסטינים ביהודה ושומרון. לא, איך אתה מכנה אותם? תושבי המקום. אני אומר אמת, אין עם פלסטיני, מעולם לא היה, לא הייתה לו היסטוריה, אין לו היסטוריה גם היום. מה זה תושבי המקום? מה הם? הם ערבים, רובם. אין להם זהות.
יש להם זהות. אוקיי. יש להם זהות, אבל אין להם זהות לאומית. הם עם, הם לא לאום. אוקיי. בכל אופן, יוצאו להם 3 אפשרויות, וזו הפעם הראשונה שבכלל מוצעת להם אפשרות. הרי מה עשה הסכם אוסלו עם רעיון שתי המדינות? אכף עליהם את ארגוני הטרור של אש"ף וארגוני טרור אחרים, והם סובלים מכך ב-20 השנים האחרונות, ושונאים אותנו בגלל זה. ומה אתה מציע להם? מה שהזהות הולכת להציע להם אלו 3 אפשרויות. מי שרוצה לשמור על מעמדו הקיים כתושב קבע במדינה מודרנית, חירותית, מדינה של זכויות אדם באמת, מוזמן לעשות זאת ולהישאר. בתור אזרח? האפשרות של אזרחות זאת האפשרות השלישית, אני מיד מגיע. האפשרות, המדברת תושב קבע עם כל זכויות האדם, אי אפשר לעשות לו שום דבר ממה ש... אבל הוא לא בוחר ולא נבחר. רק במוניציפלי, במקומות שבהם הוא מתגורר, הוא מנהל את חייו, אבל הוא לא אזרח ישראל, הוא תושב קבע. כלומר, אזרח סוג ב'. כמו גרין קארד לצורך העניין. ממש לא, ממש לא. למרות שהוא נולד פה. נכון. האפשרות השנייה היא מי שמעוניין להגר, לאפשר לו לעשות זאת. היום הוא לא יכול, כי אם הוא מוכר את הבית שלו, אז השלטון האימים שיש שם יורה בו והורג אותו. יש הרבה שאין להם בית והם גם לא מהגרים. אנחנו גם יכולים לסייע בקניית הרכוש, גם יכולים לסייע מעבר לזה. יש אחוזים אדירים שרוצים להגר, כ-65%. אנחנו צריכים להפסיק להפריע להם לממש את זה אם הם רוצים. האפשרות השלישית היא באמת מי שמעוניין לקשור גורלו במדינת ישראל, כמו הדרוזים, כמו הצ'רקסים, לשרת בצה"ל, להיות חלק מהאתוס הישראלי, אהלן וסהלן, לקבל גם את האופציה של אזרחות. זאת אומרת, כל האופציות פתוחות בפניהם. ממש כל האופציות, זה מדהים. חוץ מאופציה אחת. חוץ מאשר לנהל לקחת את הארץ שלנו לידיהם ולהקים פה את מדינתם. חוץ מזה שיהיה למדינה במקום שהם נולדו. הרעיון של החלוקה הביא עד היום דם, יזע ודמעות, בערך פי 5 יותר אירועי טרור מאשר לפני אוסלו. אתה הולך לכפות את זה, כי אף אחד לא ילך איתך להסדר כזה, לא העולם ולא הפלסטינים. תראי מה שקרה פה. נשיא ארצות הברית כבר פותח לך את השער לאפשרויות שכאלה, ואתה מתעקש לסגור ולהישאר תקוע באופציה שגם ראשי השמאל ואינטלקטואלים של השמאל כבר מבינים שהיא לא מציאותית. אתה גם רוצה להפריד את הדת מהמדינה? כן, כן, עד כמה שרק ניתן. בגדול, מה שזהות מדברת עליו, הוא באמת זהות יהודית וארץ ישראל, שהיא חלק מהזהות שלנו מצד אחד, אבל ליברליזם וחופש מוחלט וחירות כמה שיותר גדולה מצד שני. זה כולל את הוצאת המדינה מחיי האזרח בכמה שיותר תחומים, גם הכלכלה, גם החינוך וגם הדת. כלומר, יכולים להתחתן זוגות חד מיניים, כל אפשרות אחרת והמדינה לא מתערבת בזה. נכון. המדינה בכלל לא צריכה להתעסק בעניינים של נישואים וגירושים. אוקיי. ובחינוך מה? בחינוך אנחנו מדברים על באמת השבת האחריות מהמדינה להורים. היום, תראי רינה, מצב מטורף. תקציב החינוך בישראל היום מתקרב ל-90 מיליארד שקל בשנה, זה הרבה יותר כבר מתקציב הביטחון. זה יוצא 80,000 שקל לכיתה לחודש, זה יוצא 3,000 שקל לתלמיד בחודש. זה לא מגיע לא לתלמידים, וזה לא מגיע למורים. זה נבלע במנגנון. אנחנו מדברים על שיטת השוברים, לתת להורים שובר בסדר גודל של 2,000 שקל לכל תלמיד, שיממשו אותו באיזה בית ספר שהם רוצים, עם איזה מורה שהם רוצים. בחשבון פשוט אתה מראה שניתן באותו תקציב בדיוק להגיע... זאת אומרת שלא יהיה חינוך ממלכתי. נכון. יהיה רק חינוך פרטי? לא. המערכת הקיימת תישאר, רק אזורי הרישום ייפתחו ואפשר יהיה להתחרות, ולצידה יקומו גם בתי ספר פרטיים שילמדו נושאים נוספים. רק מילה חשובה על חינוך. תראי, אתה יכול להגיע למצב שבאותו תקציב 20 תלמידים כן, מקבלים את המורה שההורים בחרו, והמורה הזה מרוויח 30,000 שקל. תראי איזה תחרות נהדרת יכולה להיות על חינוך הילדים שלנו. קיצורו של עניין, כמה שיותר זהות וכמה שיותר חירות בו זמנית. אוקיי, עכשיו בעניין הזה של הפלסטינים, אתה במשא ומתן עם גורמים פלסטינים, או אתה עושה חד צדדי, תוכנית חד צדדית? אני יכול לומר לך שאני אישית פגשתי רבים מהם, מתים על הרעיון. מתים על הרעיון. על מה? להיות פה אזרחים סוג ב'? תקשיבי, את קוראת לזה אזרחים סוג ב'. ברור, אתה היית רוצה לחיות במקום שנולדת בו, גדלת בו, ואתה לא יכול להשפיע ולנהל אותו? ולבחור בו? הם שונאים אותנו על כך שהבאנו את אש"ף מתוניס לשלוט בהם.
והם מאוד מאוד ישמחו להחליט על גורלם כרצונם, לאפשר להם ולא שאנחנו נכפה את זה עליהם, וכמו שאמרתי, האפשרות לקבל אזרחות גם היא קיימת למי שמאוד מאוד ירצה בכך ויוכיח נאמנות. אז חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין, כמה מנדטים תקבל בבחירות הבאות? אנחנו מכוונים, תראי, את יודעת, למי ניתנה נבואה, אני רק יכול לומר לך את יודעת מה, בואי נאמר את זה כך, בואי לוועידה שלנו ביום שלישי, לא זה, הבא, ב-28 לחודש, תראי את אלפי אנשים, תראי את האנרגיות, מישהו אמר לי שאמרת לו שאתה אפילו גנבת צעירים מזהבה גלאון? יש לי, זה נכון. כן, תכף אנחנו נשמע את ההתייחסות של אני צריך להתנצל, אבל יש כמה וכמה מתפקדים שהיו לשעבר במרץ, כולל מי שניהל את, כולל מי שעומד בראש הסניף שלנו באילת היום, הוא חבר מרץ לשעבר, כן. קורה במשפחות הכי טובות. קורה במשפחות הכי טובות, אבל אנחנו מפלגה לאומית. אלה שעוברים ממפלגה למפלגה. שאף אחד לא יתבלבל, אנחנו מפלגה בהחלט לאומית, כמו שאמרתי, ארץ ישראל. לא התבלבלנו. פייגלין, לרגע לא התבלבלנו. 100%, אבל הרעיונות הליברליים בהחלט מדברים על ציבור רחב. תודה רבה לך, משה פייגלין.